היום אנחנו הולכים להכין ביחד חמאת אגוזים, שזה הכי קרוב שיש לחמאת פקן, וחמאת אגוזי לוז, שזה סוג של נוטלה. זה טעים בטירוף. אני מורחת את זה בכריכים של ליאו בבוקר, ושאלו אותי על זה, אז אמרתי שאני אעשה סרטון עם כל השלבי ההכנה, למרות שזה ממש ממש פשוט, ואתם הולכים להכין את זה אצלכם בבית מלא פעמים. זה הרבה יותר זול מהגרסה הקנויה. יש כזאת גרסה קנויה, אפשר להזמין אותה מהערב. זה בלי חומרים משמרים, בלי תוספות מעצבנות שאתם לא מבינים מאיפה השם שלהם הגיע ולמה מוסיפים אותם לאוכל שלכם. והכי חשוב, זה טעים וסופר מזין. החמאת אגוזים הזאת היא ממש מזון דחוס תזונתית. זה אומר שיש בה ויטמינים, מינרלים, מעט חלבון, שומנים טובים שעוזרים לנו להוריד את רמות הכולסטרול הרע, ועושים עוד המון דברים טובים. בקיצור, אני לא מלאה אתכם, יאללה, בואו נלך להכין אותה ותגידו לי מה אתם חושבים עליה. יאללה. זה הכי פשוט שיש. כל מה שאתם צריכים זה פקנים ואגוזי לוז שאתם מניחים בתבנית אפייה ומכניסים לתנור לכלייה של 10 דקות על 180 מעלות. ברגע שהאגוזים כלואים, אנחנו מעבירים אותם לקערה של מעבד מזון, מוסיפים מלח וטוחנים. אנחנו רוצים בין לבין לעצור ולגרוף מהצדדים את השאריות, ממשיכים לטחון עד שמתקבל מרקם רצוי. תראו את שלי, כזה צ'אנקי עם קצת פירורים. אם אתם מעדיפים את החמאת אגוזים שלכם יותר חלקה, אתם יכולים לטחון עוד דקה או שתיים. אנחנו מעבירים את החמאה המוכנה לצנצנת זכוכית שאפשר לשמור על השיש או במקרר, וזהו, זה מוכן. וואו, אתם יכולים לאכול אותה ממש ככה מהצנצנת, או למרוח אותה על לחם שקליתם בטוסטר, או ממש כמו שהוא. אם ממש בא לכם, אתם יכולים גם מעל לפזר בננות טריות או תותים. וואו, זה מושלם. תראו את הדבר המושלם הזה. אני מקווה שאתם רואים את זה טוב. רואים טוב? כן, ייי. הריח של זה טוב, לא למות, אבל הוא היסטרי, זה ממש טעים. אני אשכרה מכינה את זה ושמה את זה מאחורה בארון, כי אחרת זה נגמר לי תוך שבוע, כי זה כזה טעים. זה מושלם לכריכים לילדים בבוקר, אם הם לא אלרגיים לאגוזים, חלילה. אתם יכולים למרוח את זה, או למאוך את זה, או לאבד את זה, או איך שאומרים את זה, יותר, לגרסה יותר חלקה. אני פשוט אוהבת שיש בפנים קצת גרגרים, ויש מרקם וטקסטורה יותר עשירים. מורחים את זה בכריכים. אפשר לטבול בפנים מקלות גזר ותפוחים, ואנחנו אוהבים לנשנש את זה, תכלס, גם כשאנחנו מכינים כזה מגש גבינה, לשים בצד קערית קטנה, עם הירקות. בקיצור, זה מושלם. אני מקווה שאתם הולכים להכין את זה בבית ולכתוב לי בתגובות כמה אהבתם את זה וכמה זה טעים לכם. ואם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אל תשכחו להירשם לערוץ כאן למטה, ללחוץ על הלייק כדי שאני יודע שאהבתם את הסרטון, ולהירשם לערוץ שלי, כמובן, להירשם לערוץ. אמרתי את זה כבר? אמרתי. יאללה, ביי, נתראה בסרטון הבא.